שני חברים הלכו בדרך, בים במ בום. אחד קיבל מכה בברך, בים במ בום. אחד קיבל מכה בברך, בים במ בום. לא בדיוק אבל בערך, בים במ בום. אמר חברו, לא נורא חבר, ישנן צרות גדולות יותר. אמר חברו, לא נורא חבר, ישנן צרות גדולות יותר. קורפל? איפה החמור הזה? תגיד. אני לא מבין, מה הקטע? מה? מה הקטע? מה, או שאתה נוהג וחופר או שאתה ישן? היה חם ונעים, אז נרדמתי. אז היה חם ונעים על המכסה מנוע, מה אתה, חתולה? זה לא, זה סונטה הייבריד. יותר חשמל, פחות עמל. לא, תן לי להתמתח. לך תשטוף פנים, אני מחכה לך באוטו. האוטו מונע. האוטו מונע. האוטו לא מונע. האוטו לא מונע. אם תלחץ, הוא יהיה מונע. למה הוא לא נהיה? האוטו מונע. אוש, תראה איזה יום. לאן? יום מושלם. אנחנו באוטו היברידי? תקשיב לשקט. תקשיב לשקט. סע. רגע, רק המנוע, אה? חשמלי עובד. חשמלי עובד. סע, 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 30, עזוב את הגז, עזוב. בוא נתחיל לדבר על הרעיון. תן לי להסביר לך משהו על הרעיון ההיברידי. בסדר, אתה ישר הולך לכפתורים. הרעיון ההיברידי לחסוך דלק. הרעיון ההיברידי נולד מתוך הצורך העולמי, אוקיי? לשמור על תקנות זיהום אוויר נמוכות. רמת זיהום האוויר של האוטו הזה, שיש לו מנוע 2 ליטר בנזין, אוקיי? ויש לו עוד מנוע חשמלי יחד איתו, מוציאים מסביבות 190 כוחות סוס, ורמת הזיהום שלו היא 2. אתה יודע מה זה 2? זה של מכונת תפירה. היא גם זולה, היא גם זולה בדלק, כלומר חסכונית, היא גם יעילה, היא גם מהירה. ובקטע הזה אנחנו מדברים על מכונית שהיא בקטגוריית מכוניות המנהלים לו. כן. אתה מרגיש מנהל או נהג של מנהל? לגמרי. תחשוב על מנהל שהוא במשרד, מה הוא צריך? דבר ראשון, כיסא נוח. יש. ואם הוא ישן מאחורה? צריך שיהיה לו הרבה מקום. אוקיי, זה בשביל הלפטופ, לעבוד. כן. אוקיי. אם הוא רוצה להזמין פגישה במשרד, אז... הוא יכול לעשות פגישה, כן, זה נכון. פגישת עבודה. פגישת עבודה כאן. מה עוד הוא צריך? רמז, רמז. רמז. כן, רמז. הופה, לפתוח חלון במשרד. סאנרוף. מה מכניס לך הסאנרוף אם אתה פותח אותו? אוויר. ומה עוד? אתה שומע מה קורה בחוץ. או, או, או. ומה רוצה המנהל? שיהיה לו שקט. הוא לא רוצה לשמוע מה קורה בחוץ. הוא רוצה בידוד. כי הוא צריך? להתרכז. אתה היית מנהל פעם שיש לך הבחנה כזאת דקה? שנים, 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 שנים. ועכשיו, בספירה ל3, אנחנו ב10 שניות של שקט. שקט! אה, אוקיי. אוקיי? 1, 2, 3. איתות, אני פונה, איתות. מה אתה רוצה, שאני אעשה עבירות כאילו בשביל לשמור על השקט? תגיד לי, אתה נוהג עם אצבע? כן. תגיד לי, אתה נורמלי? מה אתה עושה? לא, זה תוכנית רכב, רואים אותנו ילדים. זה מה שאתה מלמד אותם? תראה, אני לא רואים את ההגה. רואים את ההגה במצלמה הזאת. יש פה קרוז קונטרול אדפטיבי. אדפטיבי. מה שזה אומר בעצם, זה שהאוטו בולם לבד כאשר הוא לא יכול להגיע למהירות ששמנו לו בקרוז קונטרול. לא, תסביר לי את זה בצורה יותר פשוטה. הפעלתי את הקרוז קונטרול. בוא נעשה אותו סט על 95. הנה מכונית נכנסת. נכון. הנה מכונית נכנסת. שים לב, הרגל שלי, אתה רואה? היא לא על הגז. לא על הגז. לא, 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 לא. זה מרחיד. לא, לא לתפוס אותה. לא לתפוס אותה. היות ויש מונית לפניי, הוא שומר אותי על 90. שים לב, הוא מוריד. זה אומר שהמונית נוסעת 90 כרגע. שים לב מה קורה עכשיו. הוא מוריד אותך שוב. האוטו בולם. עכשיו המונית זזה. עכשיו המונית זזה, והנה האוטו מגביר. אני לא נוגע בדוושות. נכון. אני מרגיש כאילו אני יכול לעשות קפה. אני לא, אני כאילו... אל תלך לעשות קפה. אני לא יודע אם זה עובר שהרגליים כאילו... הרגליים, אני אעשה ככה. כן, תרכב הרגליים. אז מה, קורפל, אתה מוכן לנהוג? זה, תן לי קצת... בכיף, בכיף, בכבוד. בכבוד רב.
צריכה דלק. זה לימיטד, אז יש לנו 6 ליטר ל-100 קילומטר? ככה מודדים. אז וואו, וואו. וואו. זה יפה. 6 ליטר ל-100 קילומטר, לא? נכון. זה ממש יפה. ועכשיו אנחנו על קטע שבו אני רוצה, יש כאן קצת שיבושים, אני רוצה להרגיש את ההתנהגות של המכונית. אתה רואה את הרולר קוסטר הזה, אתה רואה את העליות והירידות, תסתכל. ופה אני אוכל להרגיש את המתלים שלה. ואני אומר לך, חבל הזמן. עשו עבודה באמת טובה. בגלל שאנחנו מדברים על מנוע חשמלי שעובד יחד עם מנוע בנזין, כבר ב-1800 צלד אנחנו מקבלים מומנט גבוה. וזה אומר שהזינוקים שלה, מעמידה ל-100 קמ"ש, זינוק טוב, התגובה שלה היא טובה, והרגשתי את זה גם. ואתה גם מרגיש את זה ברגל? כי אני דווקא, לי מגיבה קצת לאט. כן, כי יש לך בעיה בציפור החודרני שלך. לואל, איפה אתה? בוא. איפה? נו, כל הגאדג'טים, כל העניינים, אהבת. משמח מאוד, בעיקר את האדפטיב קרוז קונטרול. את הקירור במושבים. ידעתי שתלך לשם. אני מדבר איתך על מכונית מנהלים, גדולה, קצת כבדה, אבל בסך הכל מתנהגת יפה, שקטה מאוד, מרווחת מאוד, בטיחותית מאוד, וגם בלו דרייב, אפילו שומרת על הסביבה. הרגשת מנהל. כן. יופי. אז בוא, במעבר חד, בוא נרד אל הקרקע, ותתחיל להיות קצת... מה זה? מה זה? קיבלנו את האוטו הזה נקי, ואין שום סיבה שהוא לא יחזור ככה. קדימה. יש לך שעה, אני אעבור לאסוף אותך. אבל אני בעצם אוהב לנקות, באמת. לעשות לה. תגיד, לואל. כן. אתה יודע מה מטריד את העולם בימים האלה? מלחמות? לא ממש מלחמות. רעב? אתה נוגע לליבי, אבל גם לא. כי זה לא כל העולם. פליטים. פליטים זה אירופה. איפה אירופה ואיפה העולם? אז מה? זיהום אוויר. אתה וכל הדור שלך לא דאגתם לשום דבר. שיקרה פה, וכולנו נושמים. אני? אתה, והדור שלך. אתה לא מתבייש, תגיד לי? כמה אפשר לעשן, תגיד לי? כמה אפשר לעשן? עוד שחטה ועוד שחטה. סיגרה שלפני, סיגרה שאחרי, אחרי האוכל, לפני האוכל, תוך כדי, באמת? אתה לא בן אדם, אתה מאפרה. כל הזמן אתה מציק לי עם הקטע הזה. תשחרר? מה, אתה קורא לי ערובה בטח, לא? ערובה. הנה, בבקשה, אמיר. מה שאתה אוכל? תשמע, הוא מציק לי. מה המצב? הוא אומר שאני מזהם בזמן שהדור שלו עשה את כל הזיהום. יש לקופל נקיפות מצפון על כל הזיהום אוויר שהוא עושה. אין לי שם נקיפות מצפון. מסעיות נראה לנו מזהם במיוחד, לא? נהפוך הוא. דבר שני, יש תקן לדברים האלה? בוודאי. אז בוא... אנחנו היום בדור השישי של התקן שנקרא יורו 6. התקנים התחילו בשנות ה-80, התפתחו משם. זה חשוב שזה יהיה, נכון? זה לא משהו שאפשר להתייחס אליו בקלות ראש. הבן אדם אומר לך, תקן, זה תקן. לא, אני שואל... התקן יורו, כי הוא מחויב בשוק האירופאי, ואנחנו בתחום הרכב בארץ הולכים לפי התקינה האירופאית. זה חשוב? זה חשוב מאוד. אתה לא יכול להביא לארץ רכב שלא עומד בדרישות התקן. אולי אני אזמין אתכם פנימה ואני אראה לכם... יאללה! תעלו מהצד השני. יאללה, צביקה! קח אותנו מכאן. תן, בא. זה אחד הדברים שלא השתנו במשאיות לעולם. מה עם כל פליטת המזהמים המדוברת והערובות? היום עם משאית אין פליטת מזהמים, למעט גז חממה, CO2, שהוא נחשב לידידותי לסביבה. אנחנו ביטלנו לחלוטין את פליטת המזהמים כחלקיקי פיח, וביטלנו כמעט לחלוטין את פליטת המזהם שנקרא NOx. באיזה אופן ביטלנו את שני המזהמים האלה? פליטת חלקיקים ביטלנו עם DPF, שזה Diesel Particulate Filter, שבעצם מאחסן את החלקיקים, חלק ממיר, מה שהוא לא מצליח להמיר הוא מאחסן, ואז הוא שורף אותם. אז יש לך פה בעצם מפעל ניקוי פנימי שעובד כל הזמן. יש לנו פה מפעל כימי שלם. החידוש ביורו 6 זה שהמערכת זיהום אוויר בעצם יש לה 22 חיישנים ו-11 מפעילים שהם dedicated למערכת זיהום אוויר, והיום המחשב זיהום אוויר הוא הבוס במשאית, והמחשב ניהול מנוע בעצם מתפקד כעבד שלו. עוד אחד, עוד אחד. תן, בא. הבקרה הראשונה זה לא לזהם קודם. לפי התקן אנחנו מחויבים לשמור על לעמוד בתקן 7 שנים או 700 אלף קילומטר, והחובה היא
של יצרן המנוע. דהיינו, אם אתה קנית אוטו, טיפלת בו כנדרש, והמסעית בכל זאת מזהמת, יצרן המנוע מחויב בכנס, ולא אתה, האזרח, שהאוטו שלך נמצא מזהם. כזאת? אופה! כן, כן. אז זה משאיר אותנו מאוד נקי, סליחה, קורפל רוצה קצת לזהם, בכל זאת שיהיה איזון קצת בעולם. בוא, בוא, ערובה שלי. בוא, בוא, בוא. בן ערובה. בוא, בוא, בוא. בוא, בוא, בוא. תגיד לי, הסתכלת על התדפיס של הכרטיס אשראי שלך בחודש, חודשיים, שלושה האחרונים, אתה עוקב? בוודאי. באמת? כן. כמה אתה מוציא בחודש על דלק? על דלק, אני יודע, משהו כמו 1,000 שקל בחודש. ואם היה לך מנוע דיזל במכונית? הייתי עובד בתור נהג מונית. ואם הייתה לך מכונית עם מנוע היברידי? קובל, לאן אתה חותר? למה אתה דוחק אותי לפינה? תכין את הסרבל, נוסעים לקובי. כבר, קובי מחכה, קדימה. לורן! שמע, זה ממש פשוט מזל שהסכימה לתת לנו את האישור הזה. ברוך. מה זה? גלגל שיניים, מה זה? שזה יתמוך בפתק, שזה יהיה אמין. שלום תלמיד, שוב, הבנתי, ההורים, אוקיי. שבו נא בבקשה. שלום תלמידים, איזה סוגי מנועים ידועים לכם? כן, לואל. מנוע בנזין. יפה מאוד. מנוע דיזל. יפה מאוד. מנוע היברידי. וואו, שליטה נהדרת. בואו נדבר על כל מנוע וניתן את הקונספט שמאפיין אותו. מנוע בנזין. מנוע בנזין, קורפל, תהיה איתי, יופי. מנוע בנזין, כשמו כן הוא, אנחנו מתדלקים את המנוע והוא נוסע באנרגיה של נוזל שנקרא בנזין. בנזין. מנועי הבנזין מתחלקים למשפחות כאלה ואחרות שהמנוע יכול להיות מאוד מאוד מהיר, מנוע קל, מנוע עם נפח מנוע גדול, הכל צריך להיות מותאם לצורכי הלקוח. המשפחה השנייה זה מנועי הדיזל. מנועי הדיזל אנחנו שורפים בתוך תא השריפה של הרכב סולר. כדי להביא אותו להתלקחות עצמית אנחנו זקוקים לקומפרסיה, לדחיסה, כדי שנגיע לנקודת התלקחות. המנוע השלישי שמניתם הוא מנוע היברידי. מנוע היברידי משלב בעצם... בין מנוע חשמלי למנוע בנזין. ככל שאתה נוסע, אתה בעצם מייצר... חשמל. חשמל. כשאתה מרפא מהגז, אתה מייצר חשמל. כשאתה בולם, אתה מייצר חשמל. האנרגיה הזו נצברת במצבר רב-מימדים, כדי לדעת איזה סוג מנוע מתאים לצרכים, השאלה הטובה ביותר תהיה מול המומחה במרכז השירות לרכב. הוא גם מבין באינסטגרם, המומחה הזה? נראה לי שיותר בבנזין, דיזל והיברידי. כן? טוב, בוא נראה. מלא מנועים, כל מיני סוגים, חביבי. אלן. אלן. הנה ברון. נן. מה קורה? באנו בעצם לברר, אנחנו רוצים לדעת איך זה בא לידי ביטוי כשאתה נכנס למרכז שירות, מה בעצם תחזוקה של אוטו בנזין, מנוע רגיל, כוללת, מכירים. סתם בראשי פרקים. כוללת בדרך כלל שמן ומסנן שמן בהתחלה ובדיקות ויזואליות מסביב למנוע. רגיל. אחר כך מסנן אוויר, כשהאוטו יותר ותיק אז מסנן דלק וכדומה. מצבים. מה קורה בהיברידי? עכשיו כולם מדברים בהיברידי. לפני היברידי, בוא נדבר על דיזל קודם, דיזל, נכון? דיזל, אוקיי. זאת אומרת שהדיזל, המנועים שעובדים בלחצים יותר גבוהים, אז התדירות של החלפת השמנים היא יותר גבוהה, והיא גם חשובה כדי לשמר את המנועים האלה. זאת אומרת, יש יותר תחזוקה בדיזל? זה עולה יותר במוסר. יש יותר תחזוקה וגם החלקים יותר יקרים. בדיזל, מן הסתם. אתה חוסך בדלק, מקבל את זה בחלקים. תחזוקה שעולה פי 2? אני חושב שהתחזוקה של ההיברידי דווקא היא הכי זולה. ההיברידי. כי בגלל שיש לנו עזרה של המנוע החשמלי גם בבלימה, אז אנחנו... אז המנוע הדלק נשחק פחות. עובד פחות. נשחק פחות, הברקסים מחליפים בלמים פעם ב-90,000, ולא פעם ב-20,000. בקיצור, עוד לא המציאו את המנוע שיחסוך לנו כסף ולא נראה מסכים. לא את המנוע, לא את הצמיג, לא את הבטריה. יאללה. תודה. טוב. נתראות אדון לבר. מקווה שהחכמתם. מה קרה, למה עצרנו? זה זמן לחדשות, קורפל. אה.
אנחנו עם מבזק מוטורי של חמש בדרכים. אאודי הציגה בתערוכת ג'נבה את ה-Q2, זהו דגם הפרימיום SUV הקטן ביותר המיוצר בגרמניה, שנחשב לאחד הדגמים המעניינים שיגיע בקרוב לשוק העולמי וגם אלינו לישראל. מדובר בדגם SUV חדש וקטן מידות שיגיע עם מנועי בנזין ומנועי דיזל ותיבת הילוכים ידנית בת 6 מהירויות בגרסה הבסיסית, או תיבה אוטומטית כפולת מצמדים בת 7 מהירויות בגרסה היקרה. המנוע החזק ביותר יהיה מנוע טורבו בנזין בנפח 2 ליטר עם הספק של 190 כוחות סוס וזינוק בעמידה ל-100 קמ"ש תוך 6.8 שניות. אחת הגרסאות של המכונית תצויד במנוע טורבו בנזין בנפח ליטר אחד עם 3 בוכנות שנמצא בפולקסווגן אפ. זאת תהיה הגרסה החסכונית ביותר. מעניין כיצד הדגם הזה ישתלב בין דגמי ההאצ'בק האחרים. למרות שהדור השלישי של הקיה ריו קוצר הצלחה במחירות באירופה, גובר הלחץ על היצרן הקוריאני למהר ולשדרג את המכונית, כי התחרות בסגמנט של הריו מול הסקודה פאביה למשל, או פורד פיאסטה ורנו קליו האירופאיות, הולכת ומתלהטת. אלה הם צילומי ריגול של מבחני נסיעה ראשונים לקיה ריו החדשה, אשר צולמו בצפונה של שוודיה. המכונית שנראית גדולה מקודמתה, תוצג רשמית רק בסתיו הבא בתערוכת פריז. מתמונות הריגול הללו נראה כי המכונית עברה שינוי בחזית, והיא מזכירה את הקיה פורד. על מנת שהמכונית תעמוד בתחרות החזקה, מתכננים בקיה להבזר את המכונית ברמה גבוהה שתפתה את הנהגים לרכוש את המכונית. המנוע הבסיסי יהיה מנוע ליטר, 3 בוכנות, מוקדש טורבו, ואנו מקווים כי בריו החדשה נקבל גם תיבת הילוכים מודרנית כפולת מצמדים עם יותר מ-5 מהירויות שתחליף את התיבה המיושנת. בקיה מאשרים כי ב-2018 הריו תקבל גם גרסה ספורטיבית שתיקרא ריו GT עם מנוע בנפח 1.6 ליטרים והספק של 180 כוחות סוס. נסיים את המבזק עם סקר מסקרן שבוצע לאחרונה בבריטניה, ובו נבדקו בעלי מכוניות לגבי הידע שלהם בהחלפת גלגל ותדלוק המכונית. לא אלקום, זה חשוב. ממצאי הסקר מראים כי 37% מהנהגים אמרו כי הם מעדיפים כי מכונה יחליף להם את הגלגל במכונית, כי הם אינם בקיאים בתהליך וגם חוששים ממנו. לא, זה חשוב, זה חשוב, נו, מתעורר. על פי נתוני חברת שירותי הדרך הבריטית, מתקבלות מדי חודש 35,000 קריאות להחלפת גלגל בגלל תקר, שהם 10% מסך כל הקריאות לתיקון וחילוץ מכוניות בדרך. נתון מטריד יותר בסקר הוא כי 13% מהנשאלים טענו כי הם לא יודעים כיצד לתדלק את המכונית שלהם. אנחנו מקווים כי המצב בישראל שונה, אבל אולי יש טעם לבדוק את זה גם כאן. קום כבר. אתה יודע לתדלק, אתה יודע להחליף גלגל, אתה לא יודע כלום. קדימה, קדימה, נו קדימה, בוא, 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 כמה, איפה אתה? איפה, אור, הנה אתה. מה עכשיו אתה נהיית לי פנטומימאי? אז מה אתה כאלה? אני פנטומימאי. אני לא יודע. אתה מביא אותי לפה, אז ברור שאני נהיה פנטומימאי, בוא איתי. תמצא את הכיוון שלך כבר. מצאנו את המקום. לא היה קל. מה קורה? זה הייתה דרך. הנה, בסוף הגעתם אליי. איך אתם יכולים לעזור לבן אדם שיש לו אוטו, ישן כבר, יחסית, שהוא לא מצליח להיפטר ממנו? מה יש לו לחפש אצלכם? אני אפתיע אותך ואני אספר לכם שלפני 5 שנים דיברנו קצת היסטוריה, מה היה בשוק. 10% מהאנשים בעצם היו מגיעים עם הרכב שלהם והיו עושים טרייד-אין, אפגרייד לעסקה מתקדמת. היום 50% מהאנשים שמגיעים אלינו לרכוש רכבים מגיעים עם הרכב הישן שלהם ומבקשים לקבל מחיר זיכוי, ואחרי שהם יודעים ומסכימים ויש הבנה על המחיר זיכוי שלהם, בעצם מתקדמים לאוטו הבא. מגמת הטריידים מתחזקת, זה מה שאתה אומר. לא, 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 הקטע של ההבנה פה מדליק אותי, כי מראש אתה תגיד, אבל מה שווה המכונית שלי? יקראו אותי, מה יתנו לי שם? בואו ננסה את מזלי בשוק הפרטי. תראו, דיברנו על זה שהלקוח הוא מאוד חד, חכם ויודע בדיוק מה לעשות. אני יוצא מנקודת הנחה שאנשים שבאים אלינו לעשות טריידין בכל השוק הזה של הליסינג, מנסים בשבוע, בשבועיים הראשונים לראות איך הם מצליחים למכור את הרכב במחיר הכי גבוה, ואז להגיע עם המזומנים ולקנות. כאשר הוא מצליח להבין שהרכב שלו במחירון 60, והוא יכול לקבל רק 50, הוא מגיע לחברות הליסינג, והוא יצא בנקודת הנחה, הוא שומר את זה לעצמו. הוא מקבל פחות מ-40. ש-50 כבר, רק שנייה, גיא, עוד לא להיות כל כך קיצוני, הוא יוצא מנקודת הנחה ש-50... עם 50 הוא יהיה happy. זה happy. אם אני מגיע עם מכונית ספורט פתוחה, מושקעת, נדירה, ובא, אני אומר לעצמי, לא רק שאתה תיתן לי, אתה תחטוף את האוטו הזה. יש מצב? תראה, חשוב לי להגיד לך את זה בכנות. כשיש רכב ייחודי שאתה יכול לקבל עליו מחיר מחירון, אנחנו נמליץ לך... ללכת לשם. לך תקבל מחירון, תבוא תקנה מה שאתה רוצה. הבנת? נמליץ לך.
אז בעצם אנחנו מבינים שיש גם טריידין שקורה עכשיו, שאני מביא את האוטו שלי, כמעט אין גבול, אתה תסכים לקחת הכל בתכלס. וגם יש לנו הבטחה שאני לא אתקע עם אוטו שאני קונה ממך. כי בעתיד אתה יכול להבטיח לי כבר בזמן הקנייה שיהיה בייבק. דייקת, אין לנו שום עניין כמו האדם הזה שמוכר בבית רכב שלום ולהתראות. אתה מקבל גלופה אמיתית לחברות הליסינג הגדולות. גלופה שבו מוגדר לך המחיר באחוזי הפחתה, וזה חשוב, שאתה תקבל ביום שתבוא לעשות טריידין עתידי. אתה בעצם מקבל עוד רשת ביטחון, נכון. שעשית קנייה חכמה. יש גם מילוי של הקפה בסיום? בוודאי, כאילו, עכשיו זה הזמן. יש ריפי לקפה? עכשיו זה הזמן. תודה רבה. תגיד קורפן. מה? אף אחד לא שומע, רק שתנו פה. אף אחד. כשאתה לבד באוטו. אתה בטח לוחץ על הדוושה, כמה, איזה מהירות אתה מגיע? 90, לא תוציא ממני עוד קמ"ש אחד אפילו. די, נו, בחייאת דין. בסדר, אז בירידה 91. 92. למה, אתה רציני? למה? 93. הן מפריעות לי. מי? המכמונות. תגיד, אתה יודע מה זה א' 3? לא, מה זה? לא מדבר על כיתה א' 3. א' 3 זה פרויקט של... תחלט, יש פה מכמונות מהירות. זה, נו, א' 3, זה הפרויקט הזה של משטרת ישראל, שהיא תוקעת... שמעת על ג' 4? היא תוקעת, היא תוקעת, שמעת על ג' 4? זה פרויקט של אכילת ראשים, זה פרויקט של מסעדות. אתה נכנס, אוכלים לך את הראש. תקשיב, מאות מצלמות, מאות. אתה שומע את המנוע הזה? המנוע עושה לי טוב בשמות. זה המכונית של אורן והיא מחכה לנו. בוא. קדימה. בוא, בוא. אני אלך לצד השני. למה? אהלן אורן. אהלן. מה העניינים? מה קורה? באנו לדבר היום על מערכת שנקראת פלאש. נכון. אז בוא ככה, תסביר לנו בקטנה מה זאת המערכת הזאת. זו מערכת שמזהה את מכמונות המהירות הנייחות. עכשיו בעצם זה יושב... יש, אנחנו מכירים עוד תוכנות שיושבות על הסמארטפון שלנו שיודעות לעשות את זה, נכון? היחידה עצמה היא יחידה שבעצם פועלת. בלי התנאיה, שום דבר לא מפריע לה תוך כדי עבודה. ממוקדת מטרה? זאת אומרת, גם אם נכנסת שיחה, היא תמשיך להטריע לנו על מצלמות. תמיד. היא ממוקדת מטרה, רק בקטע הזה. יותר מזה, היא גם תתייחס, היא תגיב בהתאם למהירות הנסיעה שלך. אם תיסע במהירות גבוהה מהמהירות המותרת לקראת מצלמה, היא תצפצף. היא יודעת כמה מותר לנסוע שם, כמה אתה נוסע. ובהתאם לכך היא מגיבה. אנחנו לקראת מכמונת מהירות שכזו, אנחנו ניסע מעט, מעט. נשאר במכמונת. מהר יותר מהמהירות המותרת, מותר כאן 70, ואנחנו נוסעים 80. כבר על הפרש כזה של 10 קמ"ש? כן. מערכת מתייחסת? בבקשה. חצי קילומטר, אנחנו נוסעים במהירות גבוהה לפני המכמונת, והנה אנחנו מגיעים אל המכמונת, אני גם כמובן... אנחנו גם רואים פה נורה כחולה שמראה ממש מכמונת, כן. נכון. הורדתי את המהירות, זה הפסיק. עדיין הנורה דולקת, וראינו אותה? היא הייתה כאן, בצד ימין, כן. בצד ימין. כן, כן, היה שם עמוד, ראיתי אותו. נכון. והנה הנורה הכחולה כבתה. מדויק. זה הקטע של דוחות בלבד, או שיש לזה עוד אפקטים? שאלה טובה מאוד, קורפל. כלומר, הקטע הבטיחותי, אתה יודע, על זה אני חושב. זה לא רק כדי למנוע ממך לספוג דוח מהירות. אני חושב שבסופו של יום, המערכת הזאת גם, בצורה כזו או אחרת, מצילת חיים. כי ברגע שאתה, רוב המכמונות האלה נמצאות באזורים מסוכנים. בכבישים אדומים וכן הלאה. שאנחנו רוצים שאנשים ייסעו בהם יותר לאט. כך שאם הצלחנו לגרום למישהו להוריד את הרגל מהגז בנקודה הזו, אז הרווחנו. מה היה קורה אם היינו עוברים ועוברים את המצלמה הספציפית הזאת, אבל במהירות המותרת? לא היינו מקבלים התראה? אז היינו מקבלים שתי ביפים. אוקיי. שמסמנים לנו שעברנו כרגע... מה שנקרא התראה סמלית, תדעו לכם שזה פה. כשעברנו או לפני? בסמוך למצלמה. בסמוך למצלמה. היא יודעת על כל המצלמות אונליין? יש לנו את רשת המכמונות הארצית, שהיא מתעדכנת כל פעם שיש מצלמה חדשה, והעדכון, העדכון אוטומטי, ברגע שאתה מניע את הרכב, זה עושה עדכון מחדש. אנחנו הגענו בשלום. מעולה. אורן, כל טוב. אני לא הולך להוציא עליך שום דוח. ראיתי אותך נוהג כמו שצריך. תודה, תודה. נכון. בשמחה. היה מעולה. כל טוב. אוי, קורפל, יום ארוך. אני מרגיש שאני מבלה איתך יותר מאשר עם אשתי. אני שומע פה קולות של תלונות. תודה שאתה נהנה. תודה. לא, תשמע, בגדול על הכיפק. אני אפילו מתחיל לחבב אותך, תדע לך. ככה זה. הטעם נרכש. ככה זה. קורפל, נוסעים ונהנים. יופי. אז מה דעתך שניסע אליי הביתה? תעזור לי לקפל כביסה? אני אקח אותך הביתה, ואתה תקפל כביסה, אבל לפני זה עוברים דרך מרק בצמיגיה. תשמע, קורפל, אני בלחץ. לחץ. אני בלחץ. לי
לחץ. מה היה בלי לחץ? בלי לחץ. אתה יכול להיות בלי לחץ? אין סיבה להיות בלחץ, זה הנושא. לחץ אוויר. אתה מתאים את הנושא לקטע שלך, אני מבין אותך. מרק, מה החשיבות בעצם של לחץ אוויר בצמיגים? זה הדבר הכי חשוב שנהג רכב יכול לעשות. כל מה שצריך זה כל 4 שבועות פשוט ללכת לתחנת דלק. זאת אומרת, פעם בחודש אנחנו צריכים ללכת לתחנת דלק ולבדוק אם יש לנו מספיק אוויר? נכון מאוד, זה מספיק. גם לפני נסיעות ארוכות הייתי ממליץ להיכנס בדיוק אחרי שיצאת מהבית. סליחה רגע, אני לא יכול לדעת את הלחץ, להרגיש את הלחץ? לא, ממש ממש אי אפשר. מה זאת אומרת? הנה, אני מרגיש שזה תקין, אני מרגיש את זה. זה, הצמיגים היום הם קשים, אי אפשר להרגיש את הלחץ. עשו אפילו מחקר פה, בארץ ישראל שלנו, אחד מכל 2 מכוניות. כן. נוסע לחץ אוויר שהוא נמוך משמעותית, ובעצם פוגע בבטיחות שלו. בדיוק, בטיחות וגם כסף, חביבי, מה לעשות? ברגע שאתה שורף יותר דלק, ברגע שחסר לך... בשוחק את הצמיג, בענייני... אם לחץ האוויר שלנו נמוך, הרכב פשוט, שטח הפנים של הצמיג, עם הכביש, הוא גדול יותר, וכך צריך יותר כוח כדי לדחוף את האוטו קדימה. איך אני יודע כמה לחץ אני צריך לשים באוטו שלי? זה מאוד מאוד פשוט. יש תווית או ליד דלת הנהג, או בתא הדלק שלנו בעצם. פותחים אותו, מסתכלים שם. זה לא במשאבות מילוי אוויר שם, עם הלוח המטופש? יש שם, אבל זה המלצה. עדיף לבדוק את מה שיש בתוך הרכב. זה ההוראות המדויקות של יצרן הרכב. יש לי רעיון. אנחנו לא יודעים כמה לחץ עכשיו יש בגלגל הזה. אל תגיד, אל תגיד. אל תגיד, בוא נעשה מבחן. בא לך? מה המבחן? בוא נראה אם הוא העלה, הוריד, מה נראה לך כרגע? נראה לי בסדר. אוקיי. בוא נראה. הוא מעלה. הוא לא עושה כלום, הוא נושף בצד, הוא לא נוגע בצמיג. 20% פחות ממה שהיה. אתם רואים את ההבדל? לא רואים, לא רואים. תיגע, עדיין קשה, אי אפשר להרגיש. מבחן הבעיטה של פעם כבר לא עובד. כבר לא לוקח. בוא נעשה את זה שוב, בוא נעשה את זה. 20% הורדת? 20% הורדתי. עכשיו הוא לא עושה את זה. עכשיו הוא מוריד. זה היה אוויר בחוץ, הוא הורדת. 10%. יש מצב. הצמיג כבר ב-50% פחות ממה שהיה. זאת אומרת שכל נסיעה עכשיו, אתה צריך לתת לי כסף. שנייה רגע, הדרך היחידה בעצם למדוד את זה, זה להיכנס לתחנת דלק. נכון. להתחבר למשאבה ולשים את הלחץ שאמור להיות לך ולראות אם הוא מלא אותו. יש מכשירים ביתיים שאפשר לקנות, אפשר גם להיכנס לצמיגיה ליד הבית. טוב, יפה, אז אני הולך לשים כפפות. אתה עדיין בלחץ? כבר לא, פחות. יופי, בוא. פחות, תודה. ביי מרק. ביי. מרוע לחץ נכון. כן. הלך, הלך, כן. זה הסתלבט עליי עכשיו עם כל ההורדת האוויר הזה. בוא תוריד לו את כל האוויר. תוריד לו את כל האוויר. תוריד! תוריד את האוויר! תוריד את האוויר! בוא נוריד לו את האוויר. כמה אתה רוצה שנשים לו? תוריד לג'אנט. איך מורידים? זה רק מעלה. זה לא מעלה, תוריד. אתה מעלה! נכון! איפה הגפרור הזה שלוחצים? הם מורידים פה את האוויר! איך מורידים? הם מורידים פה את האוויר! לא נתנו להוריד! טוב, במה עכשיו זה לא עושה כלום? אנחנו נעשות תעלולים ואנחנו אפילו לא יודעים איך. איך מורידים את האוויר? שני חברים הלכו בדרך דין פעם בום אחד קיבל מכה בברך דין פעם בום אתה נוכל מהזן הכי בזוי, אוקיי? זה מה שאתה מחמם לי, ככה? זה מחמם, אה? זה לא מחמם, זה בשל, אוקיי? אתה יכול לעשות פה טוס, פיצה אתה יכול להכין בתוך המושב הזה זה לא מספיק כל התאורות האלה שהן מחממות פה, ומבשלות את המוח.